אבל גם יש לך בו זמנית גם הרגשה רעה מאוד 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 מאוד. אתה לא יכול להיות בו זמנית ברגשה של חוסר ברגשה של... ואם יש לך, ואם אתה מאושר, ואם אתה יש לך הרגשה טובה מאוד מאוד, אבל יש לך גם קצת הרגשה לא רעה, אז אתה מאושר או לא? יחס. אז מה ההגדרה של מאושר? אם אתה יותר טוב מרעה, זה מאושר? כשאתה יכול להתרכז בדברים הטובים, ולהניח רגע לחסרונות. לגמרי להניח להם? לגמרי להניח. שאתה לא מודע לקיום, שאתה לא זוכר אותם, אתה לא חושב עליהם. באותו רגע, לא, אתה לא חושב עליהם. בכלל. אתה מתרכז בדבר הטוב. עכשיו את מתרכז, שנייה, ובאותו רגע אתה בכלל לא חושב על דברים. מה שמציף לך ומה שמשמעותי בשבילך ומה שקיים כרגע בשבילך, זה הדבר הטוב. ובאותו רגע אתה בכלל לא חושב על הדברים הרעים? כנראה שלא. אחרת זה היה פוגע לך בראש. כן או לא? מה זה כנראה? אז לא. זאת אומרת, שיש רגע מסוים שאתה בכלל לא זוכר את הצרות שלך, לא זוכר את הבעיות, לא זוכר שום דבר. אתה מתמלא באושר במשהו שהוא גדול ממך, כשאתה מתמלא באושר שנותן איזה באמת להשתלט עליך. יש רגעים כאלה. שמה קורה בהם? סוג של אקסטאזה. לא, זה מה שאתה חווה, אבל למה? מה היה במחשבות? שחשבת רק על הדברים הטובים? אבל הדברים שבחוויה, כאילו, המחשבות הן כאילו, אתה... כי חשבת רק על הדברים הטובים, כאילו? כי קרה לך משהו שהוא טוב. אתה רוצה לתת דוגמה, נגיד? רוצה להגיד לתת דוגמה? אהבה לדעתי הכי פשוט, כי באהבה אתה יודע מה זה להיסחף ומה זה איפה אתה כאילו הולך שם לאיבוד ונותן לרגע באמת להמציף אותך. אוקיי, זה נקרא להסביר נראה לי. לא הבנתי. לא הבנת? לא. תני דוגמה עוד פעם, תסבירי. לעשות משהו שהוא יותר ארצי? כן. אוקיי. אם נגיד... משהו שאפשר להבין אותו. משהו ש... נגיד היה חשוב לך רעיון עבודה. יש עבודה שכאילו שאתה מאוד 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 רוצה להיות בה, היית צריך ללמוד במקום הכי טוב בשביל, היית צריך לעבור דרך שהיא לא פשוטה, וכאילו תכננת לך את הדרך והלכת בדרך והגעת ליעד והשגת את היעד. Okay. יש נקודה בסקאלה הזאת, נקודה מסוימת שאתה יכול להיות, להגיד אוקיי, תפוח לעצמך על השכם ולהגיד כל הכבוד, אני מבסוט מעצמי. אבל באותו רגע אתה לא זוכר את הקשיים, אתה לא זוכר שום דבר? אתה על אף הקשיים, או ההפך, מעצם הקשיים. אז מה השאלה שלך מלכתחילה? מה השאלה מלכתחילה בכלל? האם יש נקודה מזוכחת בזמן שיכולה להיות עושר מזוכח, כאילו? מה ההגדרה של עושר מזוכח? שכל מה שאתה שומר חיסרון, כל מה ששובר לך. מה ההבדל בין עושר לעושר מזוכח? העושר באמת. מה ההבדל? תגדירי רגע שנייה, תגדירי עושר ותגדירי עושר מזוכח, שיהיה ביניהם הבדל. תגידי עושר זה ככה ועושר מזוכח זה ככה. יש בעושר כאילו גם רמות. יש לך עושר, אתה יכול להיות מאושר, אתה יכול להיות אקסטרה מאושר, אתה יכול להיות... הרבה מאושר, הרבה מאושר אתה יכול. אבל מה זה מזוכח? אתה יכול להיות סבר, אבל אתה יכול להיות מפוצץ. אוקיי, מה זה מזוכח שגם מצד האמת, כאילו זה היה הוויכוח שלנו. כאילו, אם גם מצד האמת, זה נחשב שאתה מאושר. ומה ההגדרה האמיתית למאושר? ההגדרה, שוב פעם, שטוב לך, אני לא תכלל את זה אחרת. ומה ההגדרה של מאושר, ומה ההגדרה האמיתית של אושר לא מזוכח? אתה יכול להיות מאושר, שבאמת זה משהו שהוא גדול ממך, אושר שממלא אותך, שהוא מציף אותך. אתה יודע מה אני מדברת? אני מנסה להבין. משהו שהוא גדול. אבל מה הופך את זה לאושר באמת? למה זה באמת מאושר? תגידי, יש מישהו שמאושר קצת, יש מישהו שמאושר הרבה, אבל למה זה באמת מאושר? לא, זה תלוי. מבינה מה אני אומר? תחלתי להגיד, יש מישהו שהוא שבע קצת, יש מישהו שהוא שבע המון. אבל מה זה באמת שבע? מה זה באמת הזה? יכול להיות גם מאושר קצת, או שהאושר הזה יהיה אמיתי, כי יהיה באמת אמיתי. מה זה אומר אושר אמיתי? מה זה הדבר? מה ההגדרה של זה? את מתארת לי את התיאור, אבל מה ההגדרה? תני לי הגדרה, שאם זה ככה זה אמיתי, אם זה לא ככה זה לא אמיתי. לא, אני לא אומרת שיש אושר שהוא לא אמיתי. זה לא מה שאני אומרת. יש אושר שהוא לא מזוכח. הטענה היא כזאת, הטענה היא שלמעשה אין באמת אושר. זו הטענה מנגד, כאילו. אין באמת אושר? כן, זו הטענה מנגד. שאין באמת אושר. זה מה שאת מבינה את הטענה מנגד. זה מה שאני הבנתי. נגד? שמה? כי בכל דבר יש חיסרון. כל דבר יש בו חיסרון, הוא חסר, כאילו, ולכן לעולם אתה לא יכול להיות מאושר באמת עד הסוף. זו הטענה מנגד. ואני טוענת שאתה יכול להיות בנקודה בזמן, שהחסרונות
הם כרגע או שהם זניחים, או שהם מונחים בצד, או שכאילו יש נקודה בזמן שאתה יכול לעצור וליהנות כאילו... מונחים בצד לגמרי או באופן יחסי כזה? באופן יחסי תמיד, כאילו, מונחים בצד. אז מה ההגדרה של אושר מזוכח? מה ההגדרה? שאתה באמת יכול ליהנות מהדבר, גם כשאתה יודע שהוא חסר. איך זה יכול להיות? אבל אם הוא חסר... אתה יכול להשלים עם זה שהוא חסר. אתה יכול להבין שאין דבר כזה שלמות. אין דבר כזה שהוא שלם. אז כאילו בגלל שאתה מבין שאין דבר כזה שלמות, ומקבל את זה שאין דבר שכן. אבל איך אתה מצליח לקבל את זה? אז זה אופי. זה מה שאני אומרת. שמה אומר אופי? משהו... ומה זה צריך להניח את החסרונות בצד? לא, אמרת ליהנות מהחסרונות. לקבל את זה שיש חסרונות. לא, לא אמרתי ליהנות מהחסרונות. לקבל את זה שיש חסרונות. לקבל את זה שאין דבר שהוא שלם, אין דבר שהוא מושלם. ולקבל את זה בלב שלם או לקבל את זה ככה? לקבל את זה בלב שלם. בלב שלם? זה אופי. אין מה לעשות, ככה העולם בנוי, ככה... מה זה אין מה לעשות? ואם היה מה לעשות, היית בוחר את השלם? נגיד שמישהו אומר, אין מה לעשות, תמיד יש חסרונות. אבל אם הייתה אפשרות עכשיו לעשות חיים בלי חסרונות, היית בוחרת את החיים בלי חסרונות, היית אומרת, לא, לא, אני רוצה את החסרונות. זה שאלה, כי שוב פעם, אין לך טוב ורע בלי... מה התשובה? אין לך טוב ורע בלי... ואם יורדים לך אופציה לטוב בלי רע, היית לוקחת את הטוב בלי רע, אומרת, לא, אני רוצה את הרע. לא הייתי רוצה את הרע. אז זה לא בלב שלם. בלב שלם, בקבלה שלמה של דברים. בקבלה בדיעבד או בקבלה מלאה מלכתחילה? יש מצב, נגיד שבן אדם מגיע לגיל מסוים, ואז הוא נשאר בודד, ואז הוא רוצה להתחתן, הוא מתחתן עם מה שיש. ואז הוא אומר, זה בלב שלם, כי לא היה שום ברירה. אבל זה לא בלב שלם. אבל יש מצב, נגיד שיש לך את כל הגברים בעולם שאת רוצה, ואת עדיין בוחרת מישהו מסוים. זה עדיין בלב שלם. לא, בהנחה שאת יכולה לבחור את כולם. וכולם רוצים אותך, ואת יכולה לבחור להמציא איזה גבר שאת רוצה, וזה מה שאת רוצה להגיד. השאלה היא, לו יצויר שהיה אפשרות שיהיה יותר טוב, והיא בוחרת ביותר טוב? ברור. אז למה זה בלב שלם? אז מה הפך את זה ללב שלם? הבנה שככה נגיד שאת אומרת, אני מאושרת בלב שלם. מתוך ידיעה או הבנה. שאין דבר, כרגע, במציאות שלי, כמו שהיא, כי כל דבר הוא חסר. אז את מתפשרת. אני לא מתפשרת, אני מקבלת. מה את מקבלת? מקבלת בהתפשרות. מקבלת דברים כמו שהם, ולומדת לי ל... ואם היו אומרים לך שיש אפשרות ל... לתמרד בינינו, זה. ואם אומרים לך שיש אפשרות לאושר מושלם באמת, שאין בו, אין בו חסרונות, היית לוקחת? אני לא יכולה להביא את המושג הזה. אם היית מסוגלת... אני לא יכולה להביא את המושג. ואת המושג, רגע, ואת המושג שאומר שיש עושר, שכל דבר יש בו חיסרון, את מבינה? כן. אז מה זה אומר? אני חיה את זה. אז תסבירי לי, מה זה אומר? את זה אני חיה, זה המציאות שלי. מה זה אומר? תסבירי לי, מה זה אומר שבכל דבר יש חיסרון? מעצם ההגדרה, בכל דבר יש בו טוב, ויש בו לא טוב. ולא מה? ולא רק טוב או רק רע. אז יכול להיות רק טוב. לא, אני אומרת אין משהו שהוא רק טוב או... את אומרת לי אין משהו שלא קיים? את חושב, את מסוגלת פה לדמיין רק טוב? פה, וזה את מסוגלת לדמיין רק טוב בראש? בדמיון, כן. יפה, אז יש. בדמיון. ואם אומרים לך אפשרות לעבור לרק טוב? האמת היא שגם בדמיון לא. לא, גם בדמיון לא. גם בדמיון אני אראה את החסרונות. מה אין בדמיון? אני יכולה לראות את טוב, אני אראה גם את החסרונות של זה. אז מה גם בדמיון אין? רק טוב. אין רק טוב? אז מה את מדברת? אבל אני מדברת על נקודתי, בזמן. את בטוחה שאין רק טוב? אני לא בטוחה, אני מדברת עליי. את בטוחה שלא יכול להיות רק טוב? לא, אני לא בטוחה, אבל אני לא יכולה להבין איך זה יכול להיות. למה שזה לא יוכל להיות רק טוב? לכל דבר יש חסרון. את בדקת את כל הדברים שבעולם? כל, את אומרת, בכל דבר יש חסרון, בדקת את זה? בעצם ההגדרה, הבסיס של הבסיס. אמר, אולי יש איזו הגדרה אחת שאין לך חסרונות. מה? מעצם ההגדרה, יש לך גם, תן דוגמא. תניה, סליחה, את אמרת שלכל דבר יש חיסרון, נכון? כן, מצד ההגדרה שלו, יש לו יש, יש לו אין, יש לו טוב, יש לו רע. אבל מי אמר שזה חיסרון שיש משהו שהוא לא? כשיש לו יש, אז גם אין לו, יש לו אין, כל דבר יש לו יש, אז יהיה לו גם אין, זה חיסרון? לא. אין זה לא חיסרון? אולי יש דברים יותר טוב שהם לא קיימים. אולי יש משהו שזה טוב שהוא רק יש ולא אין. אין דבר כזה. אולי יש דבר כזה. אין דבר
אולי יש משהו שזה יותר טוב שהוא משהו ולא משהו אחר. זה לא סותר. אז אולי יש משהו בלי חיסרון. רע לך מזה שאת לא חולה? לא, אוקיי, לא, אז יפה, זאת אומרת, זה יותר טוב שאת לא משהו רע, נכון? בטח, אני תמיד יותר טוב שאני לא משהו רע. אולי יש מציאות שאין בה דברים רעים, רק דברים טובים, יכול להיות? לא ראית הסרט ההוא? לא יכול, אין סרט. מה? זה שהכל היה טוב וזה, את לא אומרת את הסרט? שהכל היה מצויר והכל כאילו מושלם ופיקס. לא יודע מה זה. עכשיו, היו כמה סרטים כאלה אפילו. ואנשים השתגעו שם, כאילו... למה השתגעו? לא, זה היה שם חסרונות. המקום שגם היה להם טוב, זה סרט על גן עדן. את לא ראית הסרט הזה? על גן עדן? לא. אוקיי, אחר כך תראו אותו. טוב. בכל מקרה, חברה לעניין הזה של אופי, של בעצם בחירה, כאילו, של בחירה של להסתכל על החיים, בעצם, זה מה שעושה את ההבדל. רגע, לפני הבחירה. שמה, שיש כאלה שמה בוחרים? להתרכז בחסרונות ולא להיות מסוגלים באמת, להיות ברגע ולהניח בחסרונות. ולעומת אותה יש כאלה שמה בוחרים? להתרכז ביתרונות, אבל שוב פעם, בנקודות בזמן, כן? וכרגע עברו עכשיו. שמה קורה בלידי מסוימים? שהם מצליחים לראות את הדבר, להתמלא מהדבר ולהיות מאושרים מהדבר, בהנחה שיש לזה חיסרון, אבל כרגע החיסרון הוא... זניח. מה עשו בערך חיסרון זניח? מה את רוצה? את רוצה את האמת? מה את רוצה? את האמת אני רוצה. אוקיי, אז בואי, אז התשובה פשוטה. אם את מגדירה שאושר מזוכח זה שאתה חושב יותר על הטוב, אז יש דבר כזה אושר מזוכח. ואם את מגדירה אושר מזוכח שאתה חושב רק על הטוב, אז אין דבר כזה. למה אני בוחרת לעשות את זה? למה אני עושה את זה והוא לא עושה את זה? לא, הוא עושה את זה הרבה פעמים. הוא טוען שלא, לא משנה. חכי רגע, לפני למה הוא עושה, הוא לא עושה. אני מסביר לכם כמה שפשוט, אם אושר מזוכח, זה לחשוב רק על הטוב, אין כזה. אם אושר מזוכח, זה לחשוב גם על הטוב, יותר על הטוב, יש כזה. כי השאלה, כאילו, שנגזרה מזה, כן, אמרתי. השאלה שנגזרה מזה, זה הייתה, מה בעצם יותר חשוב? כאילו, להיות באמת, באמת, כאילו, האם האושר הזה בעצם, כי בעצם זה שאני... מתעלמת כרגע מהחסרונות, אז בעצם אני לא רואה את התמונה המלאה, זאת אומרת שאני כאילו מאושרת, אבל כאילו לא באמת, או להיות מאושר, מה יותר חשוב כאילו? מה יותר חשוב למי? לי או לא מנגד, כאילו. ולמה שזה יותר חשוב ביחס למה? מה את רוצה להשיג? לא הבנתי. לא צריך להשיג להיות מאושרת, לא משנה אם תשורת. את שואלת מה יותר חשוב, אם את רוצה להיות מאושרת, אז מה יותר חשוב, מה השאלה? להיות מאושרת. או מה, או מה? ולניח רגע לאמת מעצם זה שזה תמיד יהיה חסר. אז את מניחה שהאמת אומרת שתמיד יהיה חיסרון, ואת מניחה שאושר זה בלי חיסרון, מה זאת אומרת? עדיף לחשוב, עדיף שם חיסרון. זה לא שהוא בלי חיסרון. את אומרת ככה, מצד האמת יש חיסרון. בכל דבר, כן. בשביל להיות מאושר צריך לחשוב על היתרון. כן. אז עדיף לחשוב על היתרון ולהיות מאושר, מאשר לחשוב על האמת ולראות את החיסרון. כן. ומה האמת? שזה נכון, שזה נכון, שזה נכון. אוקיי. אם תגדירי, אם תגדירי שאושר זה לחשוב יותר על היתרון, ואמת זה לחשוב גם על החיסרון, ואנחנו רוצים לחשוב יותר על היתרון, אז עדיף לחשוב על היתרון ולא על האמת. אבל אם תגדירי את זה ככה. ככה. מצד שני יכול להיות עוד דבר, יכול להיות שאושר אמת מוחלטת זה שאין שום חיסרון, ושאושר אמיתי זה שאין שום חיסרון. ואז עדיף לחשוב דווקא על האמת המוחלטת, ואז תגיע לאושר המוחלט. וואו. זה כאילו זה... זה המהות, בדיוק. תסביר לה אתה, נו? לא, תסביר. עוד פעם, מה שאומרת, את מגדירה... אתה מדבר על זה עכשיו על אושר המוחלט. את מגדירה שאושר זה לחשוב יותר על היתרונות, הרבה יותר על היתרונות, והאמת, לא נותן לך לחשוב יותר על צד אחד, כלומר, יש שני צדדים. אז זאת אומרת, אם אתה רוצה להיות מאושר, אז תחשוב על צד אחד, למה אתה חושב על שניהם? ומה האמת שזה נכון? אם נגדיר שהמטרה היא לחשוב יותר על היתרון מאשר על החיסרון, אז עדיף להתרחק ונגדיר שאמת פירושו לראות גם את היתרון וגם את החיסרון,
אז באמת, ונגדיר שאנחנו רוצים יותר את האושר, אז אנחנו רוצים יותר אושר לראות האמת, זה נכון. השאלה היא כאילו אם זה אושר באמת, זה נכון, אבל... אבל השאלה, מה מגדירים? השאלה מה מגדירים? אושר באמת. אם מגדירים אושר באמת כלחשוב יותר על היתרונות, אז ברור שעדיף לך שנובע מכך שחושבים יותר על היתרונות, אז עדיף לך עכשיו יותר על היתרונות. אבל אם נגדיר שאושר באמת זה מצב שיש רק יתרונות בלי חסרונות בכלל, או אז. ונגדיר שאמת זה מצב שיש בו רק יתרונות בלי חסרונות בכלל, אז עדיף לחשוב על האמת. השאלה מה מגדירים, כל זה מה מגדירים. הגדרות שלנו כרגע, יש הגדרות. שאתה... אנחנו נדבר אליה. מה החיסרון בלחשוב בצורה כזאת? איזה צורה? להתעלם מהאמת ולשקר עצמך שכן, יש יותר טוב מרע. שאז אתה תמיד נשאר ביותר טוב מרע ולא באין רע בכלל. מה החיסרון בגישה שלך? שהגישה שלך תמיד בורחת לטוב היחסי, אבל אף פעם היא לא יכולה לצאת מהלופ הזה, כי תמיד יהיה גם רע. אבל אם אתה אומר לא, אני רוצה לראות רק את האמת, יכול להיות שבסוף אתה תראה שבכלל אין שום חיסרון בכלל. הבנת? כן, הבנתי, אין לי מושג. לא, אני מסביר לך. מה שאת אומרת זה כל פעם שיש לך רואה את האמת, או לראות יותר את הטוב, תראה יותר את הטוב. אבל מה החיסרון בזה? כי יכול להיות שאם אתה תבחר תמיד לראות גם את הטוב וגם את הרע, נגיד... אתה תקוע בצורת חשובה מאוד מסוימת, שאחת היסוד שלה זה שאין טוב מרע. כאילו, ואתה טוען שיכול להיות טוב שהוא מוכלם. אני טוען את זה. כרגע. ומה, את חושבת שלא יכול להיות כזה? אני לא מכירה כזה. אבל אולי יכול להיות כזה? אני אמרתי אולי יכול להיות כזה, אבל אני לא מכירה, אבל ביכולת תפיסה שלי. הרגע פה ועכשיו. מה את לא מצליחה לתפוס? איך יכול להיות השם מוחלט? איך יכול להיות טוב בלי רע? זה אני לא יכולה לתפוס. כי טוב מגדיר את הרע ורע מגדיר את הטוב. זהו, זה בבסיס. אז את חושבת שתמיד יהיה טוב ורע באופן שווה? בתפיסה כן, הבסיסית שלי כן. שמה? שטוב מגדיר את הרע ורע מגדיר את הטוב. את חושבת בתפיסה שלך שתמיד טוב ורע יהיה באופן שווה? מה את חושבת? כרגע. לא מה יכול להיות, מה את חושבת? כן, כן, בסיכומו של דבר כן, כאילו פה יש שום פעם, אני כל עוד הזמן יהיה עכשיו... אז למה את עושה? אז למה את עושה פעולות? אני עושה פעולות, כן, עדיין יש בי... אבל אם תמיד יהיה טוב ורע באופן שבא, בשביל מה להתאמץ? זה לחיות. בשביל מה? לעצם זה שאני חי. תמיד יהיה טוב ורע באופן שבא, נכון? תמיד יהיה טוב ורע באופן שבא. אז בשביל מה להתאמץ? אני שואלת מה זה אומר לא להתאמץ, זה מה שאני שואלת, מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה לשבת ולא להתאמץ? כן. זה לא טוב מבחינתי. תראי, אם נגיד את נמצאת במדבר, את עומדת למות ואין לך מים, את עומדת למות. כן. זה משנה לך אם תמותי פה, תמותי קילומטר ימינה? לא משנה לי, אבל אני לא... רגע, אז תגידי, טוב, אם אני כבר הולכת למות, לפחות למה שאני אמות פה, אני אמות שם. אני אגיד לך, בשביל מה לך ללכת לשם? כן, אבל אם הלכתי... מה, זה לא עושה כלום? אוקיי, אבל אם יש לי את הקילומטר האחרון, בקילומטר האחרון ללכת לראות פאטה מורגנה, או ללכת לעבור איזושהי נביאה מדהימה, או אני הולכת לראות... זאת אומרת, לא, אבל זה בהנחה שיש משהו שונה. כן, אבל זה... יש משהו שונה, יש את הדרך. אבל אם את בטוחה שתמיד יש חיסרון ביתרון, יש את הדרך. אבל אם את בטוחה שתמיד בסוף, שתמיד יש חיסרון ביתרון באופן שווה, בשביל מה בכלל לעשות פעולה? שמה? יש את הדרך, איזו חוויה. ששם אין טוב ורע באופן שווה? שם יש טוב ורע באופן שווה, כן, יש. אז בשביל מה לשנות? בכל נקודה, בכל מקום בעולם יש טוב ורע. אז בשביל מה לשנות? אני אומרת, זה לא דווקא השני, זה לא דווקא התוצאה. זה יכול להיות רק הדרך. שמה יש בדרך הזאת, טוב ורע באופן שווה או יותר טוב מרע? טוב ורע באופן שווה, וערך מוסף של חוויות. וגם, ומה ההפך של ערך מוסף? מה הערך מוסף? מה ההפך של ערך מוסף? נזק מוסף? שעמום. שעמום נוסף? שעמום. אוקיי, בדרך יש ערך מוסף, אבל גם שעמום נוסף. זה שאני לא רוצה בשעמום. אז לא אכפת לי שהעברתי מאלף לבית, שאלף בבית מבחינת נקודות, כאילו, על הציר. העברתי מקום שאלף לא שונה מבית, אוקיי? ושמה לעבור מקום? אבל שוב פעם, בשביל הדרך. שמה יש בדרך? שאין בלישאר במקום? חוויות, השתנות של צורה.
עכשיו, מה זה נותן? יש בזה... בעניין. ומה, ועניין זה יותר טוב מרע? עניין זה יותר טוב משעמום. בעניין הזה יהיה גם טוב מרע באופן שזה. רגע, רגע, רגע. עניין מול שעמום, מה יותר טוב? עניין, אצלי. זאת אומרת שיש דברים שהם יותר טובים מנעים. אז זה לא שטוב ורע זה באופן שווה. בסיכומה של דבר טוב ורע זה באופן שווה. לא, חוץ מדבר אחד. רק מה זה הדבר הזה? עניין. עניין. תדעי לך שזה נכון שכל דבר בחיים יש בו טוב ורע באופן שווה חוץ מדבר אחד, עניין. עניין זה רק טוב. למה? עניין יכול להיות גם לא? כאילו... אז יכול להיות, עניין זה טוב. עניין זה טוב. עניין זה טוב, מוחלט, מחויב, תפסת אותך, לא יכול להיות. תקשיב, עניין? עניין יכול להיות גם לא טוב. זה יכול להיות, עניין לא נכון. איך עניין יכול להיות לא טוב? כי אם אתה בוחר משהו שההשלכות שלו, התוצאות שלו... זה לא משנה, בהשלכות בסוף הכל יהיה אותו דבר, מה שחשוב משנה דרך. זה שיהיה עניין? סבבה. העניין הוא החשוב. ולכן... ולכן אני מסביר לך שאושר מוחלט או שיש לך עניין מוחלט. כל מה שאת עושה בחיים, את מרגישה לא שלמה עם עצמך כי זה לא מספיק מעניין אותך. האושר המוחלט יגיע כשיהיה לך משהו שמעניין אותך באופן מוחלט. נכון. יפה, אז יש אושר מוחלט, צריך לשאוף אליו. אבל גם שם יהיו חוסרונות, לא יהיו חוסרונות? לא, נכון, בעניין המוחלט לא. כשאת מגיעה לרגע של העניין המוחלט, אין שם חוסרונות, זה רק עניין. בעניין המוחלט יש רק טוב. עניין זה טוב, שם זה רע. אבל עניין זה התרחשות, כן? סוג של התרחשות. אני מסביר לך, תקשיבי דבר, תקשיבי משהו. אם בחיים הכל היה אותו דבר, הכל אותו דבר, לא היית עושה כלום. מסכימה איתי? אלא מה? למרות שבסוף הכל אותו דבר, בסוף, אבל יש עניין, חוויות בדרך, עניין, תחושות, דברים כאילו של עניין, של התחדשות. כי התחדשות זה רק טוב. התחדשות זה לא רע. התחדשות זה טוב. כי אם התחדשות זה היה רע, אז בשביל מה לשנות? כי אפילו אם גם בדרך אתה סובל, בשביל מה ללכת בדרך? אבל בדרך יש עניין, ועניין זה טוב. מבינה? ולכן מה שאני מסביר, שמי שלא נצמד לאמת, אז בסוף הוא מאבד עניין. הוא תמיד רואה רק את היתרונות, אבל בסוף הוא כבר מאבד עניין. לעומת זאת, מי שרואה את האמת, אז הוא רואה יתרונות, חסרונות, יתרונות, חסרונות, יתרונות, אז כל מה יש לו עניין. אז מה עדיף? אז אם רוצים להגיע לאושר יחסי, עדיף לראות את היתרונות, אבל אם רוצים את האושר המוחלט, שזה עניין, אז עדיף לך תמיד להצמד לאמת, ואז אתה תמיד רואה את היתרונות והחסרונות, ואז תמיד יש לך עניין. אז לא, אני מסביר לך, אבל למה? אני מסביר לך את ההיגיון. מה הבנת? הבנתי שמעצם העניין, העניין מחר והוא... העניין זה טוב, נכון? כן, העניין הוא טוב ואין בו חיסרונות. יפה. בעצם זה שום עניין. נכון. בעצם זה שום מעניין. ולכן מה עדיף להצמד לאמת, או להצמד לאמת, או לראות תמיד רק את הטוב, להדחיק את הרע? לא, אני אומר... מה עדיף? מה עדיף? להצמד לאמת. למה? כי באמת יש תמיד עניין. אין מתרונות חסרונות. כי זו הדרך להגיע לאושר מוחלט. כן, לא, אבל אומר, מצד ההגדרה עצמה, אמת יוצרת עניין. כי אם אתה לא נצמד לאמת, אז אתה כל הזמן מבלף את עצמך למשהו, ואז אתה מאמין לזה ונגמר המשחק. לא, אבל אני לא אומרת באופן שיטתי, אתה תתרכז רק ביתרונות ואל תתעלם מהחסרונות. אז מה כדאי? אני מדברת על נקודה ספציפית בזמן, לאפשר לעצמך להתמלא באושר הזה, למרות שאתה יודע... אבל זה בעיה, אבל זה בעיה, זה בעיה. כי אם אתה מתמלא באושר הזה, זה כבר מתחיל לשעמם. נקודתית. הרגע הבא יבוא ויעשה פה את השם. מדברת על רגע, על פה, על עכשיו, על רגע, על נקודה אבל בזמן. אבל כשאתה מתמלא בזה, זה כבר לא מעניין. נכון, לכן זה נקודתי. אבל אם זה לא מעניין, הרגע הבא כבר יביא את חיסרון, יביא את הרצון הבא. מה עדיף עניין? מה עדיף עניין? או עושר נקודתי בזמן? מה עדיף? לא סותר. מה את חושבת? אם זה או זה או זה, זה לא סותר. לפי מה שאתה אומר, כאילו, עדיף עניין, כי זה עושר המוחלט, ופה זה לא עושר מוחלט. אבל אני אגיד לך משהו, תגידי לי משהו. עושר מוחלט יכול לעניין בלי שיש סבל? לא, זה מה שאני אומרת. יפה, זאת אומרת שאם כשאתה בעושר המוחלט אתה תשכח לגמרי את הסבל, אז איך הוא יהיה לך כיף? נקודתית לרגע, לשעה? אי אפשר, אבל. כי אם את תשכחי בכלל את הסבל באותו רגע, אז כבר אין עושר. אתה באושר עילאי.
בכלל. כי אתה עדיין, אתה בושר אליי, כי אתה זוכר את הסבל מאוד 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 טוב. אוקיי, ואתה יודע שאתה לא נמצא בסבל, אוקיי, סבל. אז אתה זוכר אותי. וואו, כאילו, כן. אבל זאת אומרת שאתה נצמד לאמת, כי אתה כמובן זוכר, אני פה ולא שם, אני פה ולא שם, אתה זוכר את האמת. אבל מה הבעיה בזה שאם אתה תאמין שאתה בטוב ולא ברע, מתי שהוא תתחיל לשעמם אותך? אין בעיה, ברור, נכון. אני לכן, שוב פעם, מגבילה את זה, ותוחמת את זה. אז מה עושים כדי לצאת מאושר עילאי למשך כמה שניות? מה עושים כדי לצאת ממנו? חוזרים לאמת. אבל כרגע הגדרנו אותו כאמת, כאילו, מעצם, אתה כל כך מאושר מעצם זה שאתה זוכרת זה את החסרונות. היית בחיסרון, יצאת מהחיסרון. אבל אתה שוכח שכרגע יש חסרונות באופן שווה ליתרונות. לא, אבל אמרת עכשיו משהו אחר. אני מסכים איתך, הכל נכון, אני מסכים, אבל מה החיסרון גם בזה? כי זה אמת חלקית. אז זאת השאלה, אם זה אמת חלקית, האם מאושר באמת יכול להיות מוחלט? לא, לא. כי אושר מוחלט זה עניין מוחלט, ועניין מוחלט זה רק שאתה רואה את כל האמת. ברור לך שהיינו במקום אחר לפני איזה מקום? שאמרנו שאפשר להיות כאילו, כל עוד אתה... איפה אפשר להיות? באושר אמיתי, כל עוד אתה חש את זה באושר אמיתי. מה אתה חש? את האושר, ויכול להזניח לרגע את החסרון. לא, לא, לא. אין לי בואי. טוב, יש שאלות על הנושא, מה אתה אומר? לא יודע. מעניין, יכול להיות שהיא צודקת. נניח כולם נולדים לעולם הזה רעבים, ומחויב שהם יהיו רעבים לנצח. אבל יש את אלה שחושבים שהם יכולים לשנות את זה, ואז הם מתמלאים תחושה טובה מהאפשרות. יש אלה שחושבים שהם לא יכולים לשנות את זה, אז איך הם מרגישים שהם רעבים? אתה כדי להרגיש את הרעב, אתה צריך לחשוב שאתה יכול לשנות את זה. למה? אז רע לך מזה שאתה רעב, מי שתרצה את ההפך. מה שלא תחשוב אתה רעב? מה? נגיד זה נתון שאתה רעב, לא משנה מה תחשוב לזה. אז מה אתה אומר? אז אני אומר, ואז יש את אלה שהם, נגיד, באשליה שזה יכול להשתנות, שהם בדרך להתמלות. אבל כל אחד יש לו את האשליה הזאת, מי שאין לו את האשליה הזאת לא סובל בכלל. אבל יש את הרמות, יש את אלה שבטוחים שהם זה, ויש את אלה שכבר... כבר לא מאמינים, כן, הם ממתגים בין... אז הם גם פחות סובלים. הם יותר סובלים. אם אתה לא יודע אם יש אפשרות לפתור את הבעיה או לא, אתה גם פחות סובל. למה? כמו עם האקראי והסיבתי, כי אתה פחות רוצה לפתור, כי אתה פחות חושב שיש סיכוי. אם מישהו היה בטוח שיש פתרון לבעיית המוות, הוא היה נהנה יותר או נהנה פחות מהחיים? הוא היה נלחם יותר במוות, אז הוא גם סובל יותר. לא, מה האפשרות שהוא יכול לפתור את זה? אבל הוא גם היה סובל מזה שהוא עוד לא פותר את זה. לעומת זאת אחד שאומר, טוב, תראה, אין פתרון למוות. אז הוא גם לא סובל מזה שהוא הולך למות, הוא גם עושה, מתים. או פחות סובל. אבל אתה מדבר על הרצון ביחס לדברים האלה, אני אומר, אם הרצון זה לא הפונקציה, אלא הפונקציה זה נגיד רעב. והרעב כשלעצמו הוא עצם העניין. מה, איזה עניין? הסבל. אוקיי. נגיד רעב שווה... רע לך. נתון. אם אתה רעב, רע לך? בעצם זה שאתה רעב? באנלוגיה. בעצם זה שאתה רעב? כן. בלי קשר לזה שאתה רוצה לשנות את זה? כן. אוקיי. בדיוק. אז זה גם בלי קשר לזה שאתה חושב שאפשר לפתור את זה. למה? אם אתה אומר שבעצם זה שאתה רעב אתה סובל, אז זה כבר לא משנה אם אתה יכול לפתור את זה או לא. נכון. אתה כן יכול לפתור את זה, וזה מפחיד מזה שאתה סבל. תסביר לה. מסיבת הסבל זה הרעב עצמו, ולא עצם זה שאת לא רוצה את הרעב. כן. אז גם זה שתחשבי שיש אופציה למלא את זה, זה לא יעשה לך טוב. כי קצת... זה לא יפחית מהסבל, אבל יש לזה פתרון. זה לא משנה, אבל זה לא יעשה לך טוב, המחשבה שזה יכול להשתנות. נכון? מה שעושה לך טוב זה שאתה חושב שזה יכול להשתנות, ומה שעושה לך רע זה שאתה חושב שזה יכול להשתנות.
שינוי? אנחנו מדברים על משהו אחר. אם אתה רעב, אתה סובל רק אם אתה חושב שאתה יכול להיות שבע. אם אתה רעב, אתה סובל רק אם אתה חושב שאתה יכול להיות שבע. זה הלכה, זו הלכה. מה שהוא אומר זה זה מה שהוא אמר. לא שלא משנה שיש לך כאילו אפשרות גם לצאת מהסבל. מה ההתלבטות שלך? מה ההתלבטות שלך? בסוף בוא נגיד, מה את מתלבטת לגבייך? הרי אם היית מתלבטת לגבייך, לא יודעת את כל השאלה הזאת, נכון? מה ההתלבטות שלך? אני מתלבטת האם... מה את מתלבטת? מה הספק שלך? מצד אחד את חושבת... תקשיבי רגע אחד, כן, מה השאלה שלך? ההתלבטות שלך היא כמו ההתלבטות של כולם. מצד אחד, בלב שלך, את משנה דברים, רק את חושבת שיום אחד יהיה יותר טוב. כי אם אני אומרת, בסוף זה אותו דבר, אין טעם לשנות כלום. את חושבת, לא, יש יותר טוב, לא, זה יותר טוב, זה יותר טוב. יש לך תקווה בלב שאולי יום אחד אני אגיע לטוב הזה שאני רוצה אותו. מתוכנתים? מצד שני, אנחנו לא משנה, זה ככה גורל בפועל. מצד שני, אם באמת היית חושבת את זה, אז אולי היית מתאמצת יותר כבר להשיג אותו. אבל כל פעם שאומרו לך, תתאמצי יותר. את אומרת, לא, מה זה משנה? בכל מקרה בסוף אני אתקע עם איזה בעיה. ולכן יש את העניין, את החיים האלה. נכון. אם היא בטוחה שיש טוב מוחלט, כבר היית מגיעה אליו מזמן. נכון. או שהיא מפסיקה לחפש אותו. אם היא יודעת שיש טוב מוחלט, היא מפסיקה לחפש אותו? לא, אם לא היית מוצאת אותו, כאילו. אם הוא אומר לך, יש טוב מוחלט, הוא שם. אז את עושה את המקסימום שאת יכולה כדי להגיע לשם. הגעת, הגעת, לא הגעת, לא הגעת, זהו. אבל למה את לא עושה את המקסימום שלך? כי את אומרת, לך תדעי, אני אמר שיש, בסוף בכל מקרה איזה חיסרון, תמיד יהיה אותו דבר. מה זה טוב מוחלט? אני לא יודעת אם זה מוחלט. טוב. את רצת מהמשחק. שאלה, מה זה טוב מוחלט? היית פעם מרוצה למשהו? כן. תחשבי שאת רק מרוצה. כל הזמן, אתה בקרוב. בנקודה. טוב, בלי רע. עכשיו, אם מישהו אומר ש... תמיד יש חיסרון. אומרים לו, איך אתה יודע שתמיד יש חיסרון? מה עברת על כל הדברים בעולם? טוב, הבנו את הנושא? אתה הבנת? מה הבנת? שאלה אוקיי. מה ההבדל אבל בין, נגיד, בן אדם שטוב לו לבן אדם שרע לו? בוא נגיד, אותו בן אדם שטוב לו בזמן אחר או רע לו בזמן אחר. איך הוא חווה את זה שונה? מה ההבדל ברמה החיצונית או ברמה הפנימית? ברמת... ברמה החיצונית זה נראה שבזמן מסוים הוא חושב יותר על היתרונות, בזמן אחר יותר על החיסרונות. ככה זה נראה ברמה החיצונית. ברמה הפנימית אין לזה הסבר איך הוא מרגיש טוב והוא מרגיש רעש. בסוף אתה תראה שאתה מרגיש תמיד את אותו דבר. כשאתה מרגיש רע, זה רק בגלל שאתה חושב באותו רגע על הטוב. אתה מרגיש טוב, זאת אומרת שאתה חושב על הרע, בסוף אתה תמיד מרגיש אותו דבר. אתה כאילו מעל אותו, מעל אותו והרע? זה מין תחושה, הרגשת כזו של מעל אותו והרע? משהו מעין זה. אמרת, אם אתה חושב על הרע, אז אתה מרגיש טוב?